היום נלמד להכין חלות, תפוחות, יפות, מלאות בטעמים משגעים, עם ניחוחות שגרמו לכולם לטירוף חושים. בואו נתחיל. לאחר שניפינו את הקמח, נוסיף אותו. נוסיף את השמרים ואת משפר האפייה ונערבב בעזרת מרית. תהליך הערבוב עם הקמח הוא מאוד חשוב על מנת לצפות את השמרים במעטה של קמח על מנת שהשמרים לא ימותו. נוסיף את המלח, את הסוכר ואת השמן. כוס אחת של מים נוסיף כבר עכשיו גם. בהתחלה נלוש על מהירות נמוכה על מנת לערבב את כל המצרכים. וכאן נתחיל להוסיף את כוס המים הנוספת. נלוש את הבצק עד לקבלת כדור בצק רך שנתפס רק לבב הלישה ונעבור למהירות גבוהה. לאחר 10 דקות הבצק מוכן להתחלת עבודה. נוציא את הבצק ונתחיל ללוש אותו קצת ביד וניצור ממנו כדור. מעט קמח. הנה הבצק עצמו. נשחרר אותו בעזרת המרית. על מנת ללוש בצורה הטובה ביותר, נקפל את הבצק לחצי ונמעך. ושוב, נקפל לחצי ונמעך. אין צורך ביותר מדי קמח, מאחר בבצק כבר מכיל את כמות המים המדויקת שלו, אנחנו לא רוצים לייבש אותו יותר מדי. אחר שלשנו אותו, מעט, הוא נהיה רך לחלוטין, מאוד נעים. ניצור ממנו כדור וניתן לו לטפוח במקום חמים משהו כמו 40 דקות, במקום קר, בחורף, כשעה וחצי. נשים מעט שמן בקערה, ממש מעט, ונמרח, נשים מעט שמן גם על הבצק עצמו. כל הצדדים. אין צורך בהרבה שמן, רק על מנת שהוא לא ידבק ושלא ייווצר עליו קרום. וכך נראה נצמד, נהדק אותו על פי הקערה. מאחר בבצק צריך לטפוח במקום בעל החוט. אני אוהב להדק את הניילון נצמד בצורה הכי טובה שאני יכול, מאחר ולאחר כרבע שעה ייווצר מעין בלון על פי הקערה, ואז אני אדע אם השמרים התחילו לעבוד. נניח במקום חמים ונמתין. הבצק שלנו טפח ממש יפה, אפשר לראות את הבלון ואת הגובה של הבצק. נפתח אותו, נוציא לו מעט את האוויר, נשים מעט שמן על משטח העבודה. חשוב מאוד לוודא שאין אפילו טיפה אחת של מים על משטח העבודה לפני שעושים את זה, כי אפילו טיפה אחת תעשה לנו ממש בלגן שלם בבצק, ונוציא את הבצק החוצה. ויחליך בלא בעיה. ניקח אותו, ניצור ממנו כדור, חצי, למרכז. אנחנו מכינים היום 2 חלות, כמות של קילו. נחצה את הבצק לחצי ולראות כמה אוויר יפה יש בו. כל חתיכה כזאת בעצם תהווה לנו חלה אחת. כל אחד אנחנו נחצה ל4.
נמדד לעלה דק. נלך בגובה של 0.5 סנטימטר. התהליך הזה יגרום לבצק שלנו לפרוח מבפנים. שוב, נשאר חלק, שזה בעצם מה שאנחנו רוצים. ואז פשוט ניקח אותו ונגלגל פנימה. כך יצרנו לנו גליל יפה, נתנו טיפה הידוק כדי שהוא יפתח לנו. זה גליל אחד. ניקח את 4 עצמות. כל צמה היא בערך בגודל של 40 סנטימטר. שוב, מעט שמן. שוב, אנחנו לא עושים הרבה שמן. המטרה היא באמת שעכשיו בזמן התפיחה הרצועות יחליקו אחת על גבי השנייה ויהיה מקום לבצק לתפוח. תהליך הקליעה הוא תהליך מאוד פשוט. אנחנו נשים את 4 הרצועות אחת ליד השנייה בצורה של משולש. ונחבר אותם בקצוות. אחת, 2, 3, 4 מצד ימין, ו-1, 2, 3, 4 מצד שמאל. אז אנחנו נתחיל. אנחנו ניקח את 1 ונעביר אותו מעל 2. את 3 נעביר מעל 1 ל-2. ושוב יש לנו 1, 2, 3, 4. את 1 נעביר מעל 2. ואת 3 מעל 1 ל-2. וכן הלאה. 1 מעל 2, 3 מעל 1 ל-2. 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 שוב, 1 מעל 2, 3 מעל 1 ל-2, וסגירה. חשוב מאוד לסגור את הקצוות. ניתן מעין מעיכה בקצוות ומעין גלגול. זה כל הסיפור של קליעת חלות מ4 צמות. החלות יצאו מאוד מאוד יפהפיות וגבוהות. וזה נקראת קליעה 4 צמות גבוהות. נביא את התבנית וניקח בעדינות את החלה ונניח על גבי תבנית האפייה. אלה הם שני החלות שיצאו לנו. חלות יפהפיות. כשהם יתפחו, הם ייצרו מעין מעטה חלק ויפה וזהה ואחיד. את החלות עכשיו צריך להצפיח בערך עוד כחצי שעה עד שהם בערך יכפילו את נפחם. ולאחר מכן נמשוך אותם בביצה, נפזר סומסום ונכניס לתנור שחומה מראש לטמפרטורה של 200 מעלות למשך 10 דקות. נוריד את הטמפרטורה ל-180 וניתן לה עוד 20-25 דקות. החלות הפכו, ולאחר חצי שעה ניקח ביצה, ניקח מים, נוסיף אליהם כף מלאה סוכר וכפית מלח. נערבב היטב. לאחר שהרבבנו היטב את הביצה, יצרנו מרקם חלק ונקי, נמשך את החלות בביצה. צריך מאוד להיזהר על מנת לא לפוצץ את הבצק עכשיו. הבצק מאוד מאוד עדין, מלא באוויר. כל נגיעה בצורה חזקה מדי תגרום לבצק להתפוצץ. נבזוק מעל החלות סומסום. מישהו יותר ישים יותר, מישהו פחות ישים פחות. לפני הכנסת החלות לתנור אני מכניס 3 קוביות קרח לתחתית התנור על מנת ליצור חלל מלא בלחות שיגרום לחלות לתפוח בצורה יפה יותר וייתן מעטה פריך. זהו, כל שנותר לנו רק להכניס את החלות לתנור, לחכות חצי שעה ולהוציא חלות.
עברה לה חצי שעה, החלות אמורות להיות מוכנות. אנחנו נעשה בדיקה ונראה מה קורה איתן. החלות מוכנות, אפשר לכבות את התנור. נוציא אותן. חלות יפהפיות, שלמות. סיימנו להכין את החלות. הבית התמלא בניחוחות שובי לב. חלות חמות. אפשר לראות שהן פריחות וטעימות. זה אנחנו נדע רק בערב. אבל שיהיה לכם בהצלחה.